לרחל, מורי, זה לרחל. סך פדידה, לא רגיל לדברים האלה. טוב, קדימה, יופ, כן, אפשר. קודם כל, זה בא לי ממש בבום, כי אף פעם לא הייתי רגיל לכמות חשיפה כזאת של תקשורת, ו... את יודעת, לפני שבועיים התחילו לדבר על כך שאני על המעבר שלי לצ'לסי, ואז הותקפתי מכל מיני כיוונים, ולא הייתי רגיל לזה, כי מה שאני בא זה באמת לשחק כדורגל, וכאילו... עדיין אני צעיר ולא חשבתי על כל התקשורת הזאת ובאמת זה כאילו תחושה של גאווה שעכשיו תראו שאני, איך שאני חוזר פתאום מצ'לסי וחתמתי ואני ישראלי הראשון אז תראו מה שקורה פה ואני מרגיש כאילו עם זה שמחה מאוד. איך היה שם? היה כיף מאוד, היה בהתחלה ביום הראשון היה יום מתיש עם כל מיני שיחות ולגבי ההסכם אבל לבסוף חתמנו, חתמנו בתאריך מעניין, השישי לשישי 2006 וגם בשעה 6. אז אני מקווה שזה יהיה מזל. וזהו, טוב שחתמנו ועכשיו צריכים לעבוד. גם חודשיים וממש אנשים שממש לא רואים בכל מיני מקומות. כל דבר שאתה צריך ממש עוזרים, תומכים. וזה ממש אגודה כזאת ענקית שאני לא יכול לתאר את זה אפילו. בחודשיים הראשונים שהייתי נפגשתי למעשה עם כולם כי אתה כל הזמן איתם, אתה יושב איתם, אתה אוכל איתם, מדבר איתם, כאילו הם ממש פתוחים איתך, גם הבוגרים וזה מה שטוב שם, כי זה כמו בית בשבילך. כל המשפחה באה איתי לאנגליה, היא עוברת לגור איתי באנגליה ועל זה אני מאוד מודה להם כי בלעדי זה כנראה שלא הייתי יכול לעבור לצ'לסי והם עוברים איתי וזהו, מתחילים דרך חדשה. קודם כל, המעבר למדינה חדשה, זה החששו, זה כאילו החשש הגדול ביותר, אבל אני כבר הגעתי לגיל שאני צריך להתמודד עם הבעיות לבד, אני כבר עוד חודשיים בגיל 17. ואם אני רוצה באמת להיות שחקן, אז אני צריך להתמודד עם כל הבעיות, ועם כל הקשיים, ואני מאמין שאני אעשה את זה. קודם כל, החלום שלי זה, קודם כל, זה חלום, ברור שזה חלום, להגיע למילואים של צ'לסי. אבל החלום עוד יותר גדול שלי זה להגיע לקבוצה הבוגרת שאם זה יהיה צ'לסי זה חלום ענק ואם זה קבוצה בוגרת אם זה פה בארץ זה הפועל תל אביב ואם שם אז זה עוד חלום שיתגשם לי. קודם כל אני רוצה להגיע לשם, אתה יודע, פשוט ליהנות מכדורגל, להראות את מה שאני יודע ואז השמיים הם הגבול. קודם כל אומרים שדרוגבה יעזוב, אבל אני מקווה שעוד כמה שנים בעזרת השם עם שפצ'נקו. כן, חושבים על הצבא, אבל בינתיים, כאילו אני בתור אזרח של מדינת ישראל, אני אשמח כאילו לשרת בצבא. ואנחנו צריכים לדבר עם השלטונות של הצבא ולראות מה יהיה. בינתיים, אבל אני עוד חודשיים אני רק אהיה בן 17, אז זה עוד רחוק ממני. אז...